מזכ"ל תנועת בני עקיבא, יגאל קליין, שלום. שלום יוני, שלום לצופים. אז השבוע אתה משתתף במפגש מאוד חשוב, מזכ"לי תנועת הנוער, עם הרמטכ"ל, עם דובר צה"ל, עם ראש אכ"א. מה אתה יכול לספר לנו קודם כל על מה שהיה בתוככי החדר? כי תמונות אנחנו רואים, מה היה שם? אז באמת מפגש מאוד חשוב, שלקח, גם הייתי קצת שותף בלבשל את המפגש הזה וליזום אותו, כבר כמה חודשים שאנחנו ככה בתיאום עם לשכת הרמטכ"ל. היו דברים שנשארו בחדר, נאמרו בחדר ונשארו בחדר, הגיעו מכלל תנועות הנוער, מכלל הגוונים של החברה הישראלית, אבל מה שברור שהיה בחדר זה אמירה שכולנו רוצים לשמור על הצבא הזה מלוכד, כולנו רוצים לראות את הצבא הזה כצבא העם, כולנו רוצים לחנך, לשמוע את בני הנוער שלנו שמחנכים. אתה יודע, יוני, יש לי בבית ילד ביחידה מובחרת שאומר לי, עד כמה הם רוצים שהצבא ימשיך להיות צבא מלוכד, ועוד סוגיה שעלתה, עד כמה אנחנו רוצים לחזק את הקרבי בצבא הגנה לישראל. כמובן שהדברים היו על רקע מה שקורה מסביב, על רקע זהו, האחרונים. כי אתה יודע, כשמדברים על הרצון והצורך שהצבא יהיה מלוכד, אז בצד השני יגידו, בסדר גמור, אז תבטלו את הרפורמה כדי שאנשים יבואו ויתגייסו. כלומר, האם אתם גם באים בדרישה לרמטכ"ל, למי שיכול, צאו נגד איומי הסרבנות? אז אני חושב שמה שיפה בפורום הזה של מועצת תנועות הנוער, שיושבים בתוכו גם תומכי רפורמה, גם מתנגדי רפורמה, גם כאלה שחושבים כך וכאלה שחושבים אחרת, ואנחנו תמיד מנסים למצוא את המכנה המשותף העמוק. למשל, האמירה הברורה, צבא הגנה לישראל זה ללא תנאי, מדינת ישראל זה ללא תנאי, אנחנו נמצאים ו... הצבא הוא חלק מאיתנו, אנחנו חלק ממנו, אלה דברים שכולם ביקשו להגיד וכולם ביקשו להגדיר. יש ניואנסים, יש ניואנסים באמירות, בדגשים, אבל גם עם אנשי הצבא, אגב, היה שם גם קצין חינוך ראשי, שלא הזכרנו אותו קודם, גם עם אנשי הצבא, האמירה הזאת, צהל ללא תנאי, צהל מלוכד וכולנו חלק ממנו, הייתה אמירה ש... אז בלי, אני אומר, בלי שנציין איזה תנועות נוער, יש תנועות נוער או יש גורמים שמתנגדים לרפורמה, אבל גם מתנגדים לאיומי הסרבנות? כן. ואתה פוגש אותם, אבל הם מעיזים לדבר? כן, אני אגיד משהו, הם כן רואים לפעמים, הם נמצאים בשיחות עם כל מיני גורמים שמעודדים סרבנות או התייצבות או סוגיות כאלה, ועדיין הם אומרים, אני יכול להבין מה שהם אומרים, אבל הצבא הוא מחוץ למשחק. יש גורמים כאלה שאני פוגש ואני מדבר איתם. אז בתוך השיח הזה אתה פוגש את האנשים, הנושאים עולים, ואתה יודע, כשאתה חוזר הביתה, אולי מה שנקרא לתומכי הרפורמה, אנשי ימין אומרים, בסדר, זה שמאל, הם מתנגדים לנתניהו, אבל מה אתה פוגש? אתה פוגש דאגה אמיתית, דאגה אותנטית או קמפיין? לא, אנחנו תנועת נוער. אנחנו אנשים עם תקווה, אנחנו אנשים עם חלומות. כשאחד ממזכלי התנועות אומר לרמטכ"ל, תראה, אדוני הרמטכ"ל, אני מבקש שתראה בנו את פיקוד העומק הערכי של מדינת ישראל. כשאחד מהקצינים הבכירים אומר, אני רואה אתכם, ואני מבין מאיפה הרוח הגדולה שלכם, כי אתם פוגשים את בני הנוער, ואתם באים עם הלהט של בני הנוער. וכשאתה מגיע לדבר הזה, אתה מדבר אמיתי, אתה מדבר כנה. הפגישה הזאת התארכה למעלה משעה ממה שהייתה אמורה להיות. התחושה הייתה שכולנו נוגעים במשהו שהוא, כמו שאמר אחד המשתתפים, קודש הקודשים של החברה הישראלית. ובקודש הקודשים של החברה הישראלית, זה לא קמפיין, זה לא מוחצן, זה לא שפה, אתה יודע, רייטינג, זה שפה חינוכית. מועצת תנועות הנוער בכלל, כפורום, אנחנו עושים לא מעט פעילויות משותפות בחודשים האחרונים, כשכל אחד יודע את מקומו, כל אחד יודע גם, יש תנועות שיש בהן קולות גם כאלה וגם כאלה, אבל ביחד, להציב איזושהי אמירה, רגע, מדינת ישראל, כל מה שלא יקרה, אנחנו נמשיך ביחד. צבא הגנה לישראל ימשיך ביחד. זהו, אתה לא מודע, כי אתה אומר קודש הקודשים, אתה מתכוון לשירות בצבא, ללחידות, אבל יש כאלה, בעיקר מתנגדי הרפורמה, שרואים קודש קודשים במאבק שלהם. אז אחד הדיבורים היו שיכול להיות שיש פה... קווי שבר פנימיים כאלה שעדיין לא רואים אותם, כמו מין שבר טקטוני כזה שהוא נמצא בפנים. ועל הקווי שבר האלה אנחנו מדברים, ודיברנו בצורה מאוד גלויה גם בפגישה,
אני יכול להגיד שגם אני חזרתי לא מזמן ממשלחת בארצות הברית של גשר ומשרד התפוצות, והייתי בכיר מאוד בצבא הגנה לישראל, ודיברנו על הסוגיות החינוכיות, הערכיות, לא עכשיו השיקול היחצני או הפוליטי כזה או אחר, בסוגיות הערכיות, איך מחנכים את בני הנוער, איך מחברים אותם לדבר הזה שנקרא שירות קרבי, שנקרא צבא העם, ובכלל גילינו המון המון ממשקים, כי מועצת תנועות הנוער, תחשוב על זה, זה מאות אלפי בני נוער מכל הסוגים שמצליחים לייצר איזושהי מדורת שבט מסוימת, עם גוונים, עם מחלוקות, המדורת שבט מסוימת. כשהוא פוגש את הצבא, אנחנו, היה איזשהו שלב שהרגשנו ממש שני גופים זהים בהקשרים האלה. אמנם הרמטכ"ל הגדיר לנו, אנחנו יושבים עכשיו בדיון ערכי, וכל רגע בצה"ל, צה"ל במדינת ישראל צריך תמיד להיות מוכן למשימה העיקרית שלו, שזה להגן על ביטחון המדינה, וכל רגע דבר כזה או אחר יכול להשתנות. אבל הדיון הערכי המשותף היה מאוד חד, מאוד ברור. אני אגיד עוד משפט. אני נמצא בתוך תקופת מחנות הקיץ ועשרות אלפי ילדים ביערות. המפגש הזה היה תוך כדי, וגם בדרך ליערות אני יוצא מכאן, אבל בדרך אני עובר היום באשדות יעקב, בהזכרה של חייל בשם מורן כהן, שנפל בלבנון השנייה. שמוליק וניצה, ההורים של מורן, הם חברים מאוד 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 טובים. הם חברים טובים בגלל שהוא מיזם תנועתי של בני עקיבא. אני ביקרתי אצלם עם המשפחה בקיבוץ. הם ביקרו אצלנו לפני איזה שנה ביישוב. יש איזשהו חיבור שהצבא מזמן, שהוא מעל המחלוקות. אנחנו יודעים גם את המחלוקות בינינו, והוא מעליהם, ועל תום הנאורים הזה, חדוות הנוער, התקווה, החלום, המקומות האלה, הרגשנו שאנחנו יוצאים מהחדר ועליהם רוצים לשמור. זהו, יצאתם מהחדר, והשאלה הכי חשובה, לסיום, איך ממנפים את זה? האם תמשיכו עם הרוח הזו, לאן אתם לוקחים את זה? שאלה מדהימה. גם מול ראש אכ"א, גם מול קצין חינוך ראשי, קבענו לבנות תוכנית עבודה משותפת למועצת תנועות הנוער ולצבא, גם כהכנה לשירות משמעותי, גם כשמירה על צה"ל כצבא עם, וגם באמירה, הדבר הזה הוא הגשמת חלום של כולנו, בואו נמשיך ונחלום אותו ביחד. יגאל קליין, מזכ"ל תנועת בני עקיבא, תודה רבה. תודה רבה, יוני.